כן, אז מיד נשוחח על שיחות הגרעין, גם על פרשת ליברמן קמיסה, אם תרצו, ועל הדברים, חילופי הדברים בינם, וגם נעסוק פעם בפינת הבחירות היומית שלנו על ההפקרות בתחום הקורקינטים והאופניים החשמליים. אנחנו מתחילים עם מה שכנראה יהיה הרמטכ"ל הבא של ישראל, האלוף הרצי הלוי, שנבחר היום, שר הביטחון בני גנץ החליט, הוא הרמטכ"ל ה-23, יצטרך לעבור את ועדת המינויים. נצטרף אלינו נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, שלום לך. שלום, ערב טוב. בחירה, איך נאמר, לא מפתיע? נכון, כן, לא מפתיע. בדרך כלל מי שנבחר לתפקיד הרמטכ"ל הוא תמיד הסגן השני. טבעי הדבר שמי שיושב בלשכת סגן הרמטכ"ל ומשמש בעצם כמנכ"ל הארגון בשלוש השנים, ארבע השנים האחרונות, הוא נכנס בדרך די נקייה ללשכתו של הרמטכ"ל, אבל עדיין יש הליך, יש בחירה, יש מועמדים, יש סגן שני שמתמודד, ונבחר גם קצין נוסף מהמטכ"ל שיכול גם הוא להיות חלק מהתהליך, כי צריך לזכור שראינו זה גם בעבר, עם כל הכבוד לתהליך, יכולים לקרות דברים בדרך, ואף אחד לא רוצה למצוא את עצמו בדקה ה-90 בלי רמטכ"ל בהיקון, ולכן נכון שעושים את התהליך בצורה כזו, אבל אני מסכים איתך לחלוטין, אין כאן הפתעה גדולה בבחירה של הרצי הלוי. כן, והוא צפוי להיכנס לתפקיד בחודש ינואר, יש זמן עד התפקיד הזה, חפיפה, מתי הוא יתחיל לעשות? אני חושב שממש מיד, ברגע שהוועדה תאשר אותו והממשלה תאשר אותו גם היא בהצבעה, אני חושב שכבר מיד ייפתח תיק חפיפה. שוב צריך לזכור, ברגע שאנחנו מדברים על סגן רמטכ"ל מכהן, שנכנס לתפקיד הרמטכ"ל, אז התהליך הוא הרבה יותר חלק. למרות שבפועל, בחלק האסטרטגי, סגן הרמטכ"ל פחות מתעסק, אבל הוא נמצא בכל ישיבות המטכ"ל, הוא ממנה מקומו של הרמטכ"ל כשהוא יוצא מהארץ, הוא נמצא בפעילויות מבצעיות מתחת לאדמה. בסוף צריך לזכור, הרצי הלוי נמצא כבר רגל ורבע בתוך התפקיד, ומה שישאר לו בעיקר לעשות זה לסיים את התהליך החפיפתי, לעצב את המטכ"ל שלו, לבחור את הקצינים הבאים שילכו איתו בשנים הבאות, וגם בהחלט צריך לומר תקופה מאתגרת צפויה לרמטכ"ל הזה, במיוחד לאור שיחות הגרעין, גם נשוחח עליהם עוד מעט. בוא נדבר על המתיחות הביטחונית ועל הפיגוע היום, בשעה זו נערך מצוד אחר המחבל השלישי. נכון מאוד, השלושה צריך לומר, בני משפחה, שניים נמצאים בידי כוחות הביטחון, אחד שהיה בעצם נהג רכב המילוט, ברח מהמקום, אבל שיחה שאנחנו מקיימים הכתבים הצבאיים בשעה האחרונה עם גורם בכיר, אנחנו מבינים שהזהות שלו ידועה והוא יתפס בקרוב. ועוד קצת ככה פרטים שאפשר לומר כמה שעות אחרי הפיגוע עם השלמת התחקורים הראשוניים, קודם כל בראש ובראשונה זהותם של המחבלים, כאמור בני משפחה אחת, ככוח איחוד המשפחות, התהליך הזה שבו אפשר לאחד משפחות פלסטיניות עם משפחות של ערביי ישראל, אחד מהם הוא מחזיק תעודת זהות כחולה, בן לתושבת הגליל משדיידה מכר, אזור שלאחרונה מצליח להוציא לא מעט אירועים מעניינים שצריך לבדוק שם מה קורה, והם כאמור נתפסים אחרי שהם נמלטים מרכב המילוט שעולה באש בעקבות חומר שאיתו היו אמורים להשתמש לצורך פיגוע נוסף כבקבוק תבערה. הם גם יוצאים משם עם קביעות ועם פציעות ונלקחים אחר כבוד בחדרי החקירות של השבק לפענח מה קרה שם. נועם אמיר, הכתב הצבאי של מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה לכם. מכאן לשיחות הגרעין, מצטרפת אלינו טל שניידר, כתבת מדינית ופוליטית, זמן ישראל, שלום לך. היי נדב, מה נשמע? בסדר גמור, מחר יצא ראש המוסד לשיחות בוושינגטון, בשבוע הבא זה יהיה תורו של ראש הממשלה לפיד לעצר את האום. בואו נשמע את הדברים שאומר היום ראש הממשלה לפיד בישיבת הממשלה, הנה. למי שאומר לנו שאנחנו לא צעקניים מספיק או בוטים מספיק, אני מזכיר מה באמת קרה בעבר. ב-2015, כשישראל התעקשה על עימות מיותר עם הממשל, זה היה כישלון מוחלט. האמריקאים פשוט הפסיקו להקשיב לנו, גם היה נזק ליחסים איתם, והם גם הלכו וחתמו על הסכם רע. המדיניות הנכונה היא זו שאנחנו מובילים בשנה האחרונה. להמשיך את הלחץ, אבל בלי לשבור כלים,
להציג מידע מודיעיני אמין, להיות חלק מהתהליך, בלי להרוס את היחסים המיוחדים עם ארצות הברית. כן, טל, בישראל נדמה שמעלים הילוך בכל הנושא הזה. תשמע, מעלים הילוך כבר מזמן, זה כל הזמן בהילוך גבוה. לפיד אמור להיות בגרמניה בשבוע הבא, ולהיפגש עם הקאנצלר הגרמני. גרמניה היא מאוד קריטית לשיחות האלו. הוא בקשר, זאת אומרת, ואחר כך באום הוא יהיה בסוף ספטמבר, הוא בקשר היה גם עם מקרון לאחרונה, ומחכים, אתה יודע, בבריטניה, בכל רגע צריכה להיות ראשת ממשלה חדשה, כנראה עוד היום, אז אני מניחה שאיתה הוא יבקש לדבר במקדם. הכי חשוב זה האמריקאים, כיוון ששמה בכל פעם שהם נמצאים במגעים האלו עם האיראנים, ויש איזושהי תובנה שהאיראנים כביכול מצפים, שהם יוותרו להם על חקירות התיקים הפתוחים וכו', והאמריקאים אומרים להם, לא, זה לא יקרה, או בפעם הקודמת היינו בסיפור של משמרות המהפכה, אז יש איזושהי נסיגה. הדבר המדהים זה שכשאתה שואל את האמריקאים, אוקיי, מה הדדליין לשיחות אלו? עד מתי תמשיכו לדבר? אני זוכרת שלפני שנה בערך שאלנו את זה באחד מהאנשים בבית הלבן, או באחד מהשיחות אפילו פה עם השגריר או משהו כזה, והם אמרו, לא, עד הקיץ זה בטוח ייגמר הרבה לפני. והקיץ כבר נגמר ושיחות ממשיכות. אז כשאנחנו שומעים על כך שהאמריקנים אומרים, התרחקנו, איראן מרחיקה על כל התנאים והשיחות בסוף השבוע האחרון, זה מה, כיפופי ידיים? תראה, מה זה כיפופי ידיים? יש דברים שאם הם דיל ברייקר, כמו שאומרים, שהאמריקאים לא מוכנים במקום. האמריקאים הרי הניחו כבר, האמריקאים והאירופאים הניחו הצעה. האיראנים בשביל היו צריכים פשוט לבוא ולקבל אותה. אם הם ממשיכים לנהל מסע ומתן אחרי ההצעה האחרונה, האחרונה ביותר, זה אומר שבעצם הם ממשיכים לעבוד על פי התוכניות שלהם להשאיר, ומורחים זמן מול המערב, זה המשמעות של הדברים. מצד אחד הם מורחים זמן, מצד שני האמריקנים ממשיכים עם עריכת הזמן הזו. ממשיכים, אבל תראה, הסנקציות קיימות, וארצות הברית אנחנו יודעים שגם תקפה בסוריה רק לאחרונה. זאת אומרת, זה לא שהאזור הזה יושב על שמרה ולא לא זז ולא זה. פשוט אמריקאים פשוט מעדיפים לא לשים לזה דדליין. לא שמים לזה דדליין, כן. אנחנו חוזרים רגע לדדי ברנע, ראש המוסד שממריא מחר. הוא צפוי להיפגש בוושינגטון עם בכירים, מה המסר שלו, אנחנו יודעים? כן, אז נדמה לי ראש ה-CIA, הוציאו את הראש היועץ לביטחון, היועץ לביטחון לאומי, אם אני ראיתי נכון ברשימה, לא כלולים ברשימה מחוקקים בוועדת השירותים החשאיים, מה שבהתחלה אמרו שהוא כן יהיה, זה מעניין. עוד דבר מעניין שקורה, זה שנמצאת נציגות די רצינית מהסנאט, בישראל כרגע, ומחר הם עושים מסיבת עיתונאים בירושלים, לינדזי גראם ובוב מננדז, זה השניים הקריטיים שהם המפלגה הרפובליקנית והמפלגה הדמוקרטית, והנושא שלהם זה יחסי ישראל לארצות הברית, אבל אין לי ספק שהם היו שניהם מאוד מאוד תקיפים נגד הסכם הגרעין ב-2015, כולל מננדז הדמוקרט. אז מה שברנע יבוא ויגיד ויציג, אני בטוחה שכבר הוצג על ידי שר הביטחון, ועל ידי ראש המל"ל, זאת אומרת, אין פה איזשהו חידוש מהשבוע האחרון שהשתנה. אבל כן, זה בעיה. תשמע, ישראל נמצאת, כולל ראש המוסד וכל מי שמייצג אותה. זה באתגר לא פשוט, כי הסיטואציה עם הסכם היא סיטואציה גרועה, והסיטואציה בלי הסכם היא סיטואציה גרועה. אין לך פה מרחב גדול של אפשרויות מוצלחות. כן. טל שניידר, כתבת מדינית ופוליטית זמן ישראל, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. אנחנו עם פינת הבחירות היומית שלנו, והערב ההפקרות בתחום הקורקינטים והאופניים החשמליים. אתמול דרס נער רכוב על אופניים חשמליים, ילדה בת 4 בנמל תל אביב. מצטרפת אלינו סגנית ראש עיריית תל אביב לתחבורה ובטיחות בדרכים, מיטל להבי, שלום לך. שלום רב, בתל אביב יפו, ולמרות שאני פה באילת, וגם פה אני רואה את הקורקינטים בכל מקום. כן, הקורקינטים משתלטים על כל הערים, וצריך לומר, בירתם היא תל אביב. בירתם של הרבה דברים היא תל אביב, וזו בהחלט עיר ששטוחה,
קרירה יחסית לאילת לפחות, ומזמינה את כל מה שהוא העתיד לבוא ראשון אליה. בואי ננסה לקשר את הנושא הזה למערכת הבחירות שאנחנו נמצאים 58 ימים. אנחנו לא באמת שומעים את הנושא של התחבורה שנמצא בסדר יומם של הפוליטיקאים, לא מדברים על הנושאים הללו, אני יודעת, אנחנו שומעים נושאים אחרים. למעט רכבת בשבת, כן? למעט הרכבת בשבת. כן, אבל כשאת שומעת את הנושא הזה, כשאנחנו מדברים עליו ורואים מה שקרה אתמול, זה נושא של לא מדובר. ויש תלונות, פעם אחר פעם, של ציבור. יש תאונות דרכים שקורים בעקבות הקורקינטים והאופניים החשמליים. אז קודם כל, אני מאוד מודה לך שאתה מעלה את זה. אני סגנית ותיקה לתחבורה. עברתי 4 שרים, החל מישראל כץ, ובמשך כל התקופה הזאת אני אומרת, נדרש דבר מהותי רציני לעשות, שזה רישוי לכלים האלה. מדובר בכלי שמוגדר כלי רכב לכל דבר ועניין, שהחובה על פי חוק היא לרכב בו בכביש, בהיעדר שביל אופניים בכביש, והדבר המרכזי שאנחנו כעירייה מבקשים לאורך כל השנים, זה תעשו לנו רישוי, מספר רישוי, כפי שהיה בשנות ה-60. ולמה זה? כדי שנוכל לעשות אכיפה יותר יעילה. את יודעת, את מבקשת את הדבר הזה. את רואה משרת התחבורה, את יודעת, חדשה, צריך לומר, בשנה האחרונה, החליפה שרי תחבורה אחרים, ממשלה אחרת. ראיתם איזשהו ניסיון לשנות, לעשות בנושא הזה? אני רואה אצל 4 שרים ושרות כבר ניסיון לעשות, בנושא הזה. מדהים, זה נמצא בידי הפקידות. יש כבר מטריצה שמגדירה איך צריך לעשות את זה, אבל יש איזשהו פער נורא גדול בין הדיבורים למעשים, ולפעמים בדברים שלכאורה נראים נורא נורא פשוטים. הרי אם היה לנו מספר רישוי על הכלים האלה, דבר שאנחנו מבקשים אותו בכל רם ותגגל, ותראה שאנחנו מבקשים אותו לאורך שנים, אז היינו יכולים לעשות גם אכיפה אלקטרונית, להעמיד מצלמות בעיר, וכמו שאנחנו עוקפים ביעילות, על הנטצים, איסור נסיעת כלי רכב פרטיים, כן. על נתיבי אוטובוסים, היינו עופים ביעילות את האיסור לעבור באור אדום בצמתים וברמזורים, את המהירות נסיעה ורכיבה. במצב הקיים אי אפשר לאכוף את הנסיעה הזאת? אפשר לאכוף במידה מסוימת, כי יש סמכויות לפקחים, ואני חייבת להגיד שעיריית תל אביב עומדת בראש העיריות שדורשות סמכויות לפקחים, ויש לנו סמכויות חלקיות, אבל בוא תגיד לי, איפה ראית שבכל קרן רחוב, בכל זמן נתון, יעמוד שוטר או פקח ויעשה אכיפה מוצלחת? הרי זה אקראי, אין דרך. מיטל, אבל אולי כדאי שגם הרשות המקומית, עירייה, תל אביב במקרה שלך, תיצור שבילי אופניים, גם פקחים וגם שבילי אופניים, ממש שתהיה תשתית. אז אני לא חושבת שמישהו יכול להגיד שעיריית תל אביב לא פועלת. אנחנו משקיעים 10 מיליונים בשנה, יותר מכפי ההשקעה של משרד התחבורה בכל מדינת ישראל כולה, בהכנת תשתיות. אנחנו סוללים שבילי אופניים, יש לנו כבר 160 קילומטר, רק פה בתוך העיר, והנה רואים את התמונות למי שמאזין וצופה. אנחנו משקיעים בהדרכה מעשית לתיכוניסטים בתיכוניים. אנחנו משקיעים באמת, באמת, השקעות מאוד עתירות כעירייה, בכל מה שאנחנו יכולים, כולל גיוס פקחים לטובת האכיפה. אוקיי. אבל אין אכיפה אנושית שיכולה להתמודד עם הדבר הזה בצורה... אז כמו שאת אומרת, מספרי רישוי לאופניים ולקורקינטים הללו, מיטליה ו... ועוד דבר אם יורשה לי. ממש בקצרה. אני גם הייתי רוצה רישוי עסקים על חנויות שמוכרות את הכלים האלה, על מנת שאנחנו נוכל לאכוף מכירה של כלים תקניים בלבד. סגנית ראש עיריית תל אביב יפו, מיטל אבי, תודה רבה לך. תודה רבה. לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו חוזרים לסכסוך התורן בין נתניהו לליברמן. במחלקת הדיגיטל שלנו הכינו קיצור תולדות היחסים בין שני האישים הללו, שמכירים אחד את השני היטב, מעל 30 שנה, הנה. האיש פשוט חילת המין האנושי, שאין לו קווים אדומים.
גם בין החברים הכי קרבים מקובלים חילוקי דעות. אנחנו חברים הרבה שנים, ואני שמח שאביגדור חוזר לעבוד איתי. אנחנו מהיום עוד הפעם שותפים חדשים ישנים. עברתי ניתוח להערכת פתיל הקצר שיש לי. אני מקווה שזה יעזור לעתיד. אביגדור ואני מכירים אחד את השני לרוב ל-30 שנה. אני מעריך את היכולת שלו, את הניסיון שלו. אני מקווה שבעוד 25 שנה ניפגש ונוכל ככה להמשיך. תודה, איבד. מזל טוב. גם לגבי נתניהו, שהוא ללא ספק איש מוכשר וכבודו במקומו מונח. גם שחקן כדורגל הכי טוב, מגיע זמן שהוא צריך לתלות נעליים. נתניהו לא שייך לא לשמאל ולא לימין. הוא אולי אלוף העולם בזיגזגים. הבעיה היא לא שר האוצר. הבעיה פה ראש הממשלה שלא יודע לקבל החלטות. ראש הממשלה שלא יודע לעשות שום דבר. הוא יודע רק דבר אחד, לקשקש ולדבר. אביגדור ליברמן הוא חלק מהשמאל. הוא מגוש השמאל. מי שבאמת רימה את הבוחרים זה בנימין נתניהו. הרי אין פה ספק שבן אדם רימה, שיקר. ליברמן הוא המפיל הלאומי. הוא מפיל סדרתי של ממשלות ימין. ראש הממשלה ראוי לפרס נובל בתחום שרלטנות פוליטית. ליברמן חותר להקים ממשלת מיעוט של השמאל, שתקום בתמיכת איימן עודה ואחמד טיבי, ושתהיה תלויה בהם, בכל יום ובכל דבר. אני אומר לך, אדוני ראש הממשלה, אנחנו לא סומכים עליך. ליברמן לא עשה כלום. ועכשיו הוא אומר חרדים, אבל לפני 3 חודשים הוא היה איתם בברית כזאת בירושלים. זה נורא, אביב גפן רוצה להיות חבר שלי. הוא וכל השמאלנים אומרים שאני נפלא. אל תדאג בוס, נשארת אותו חרא. בהחלט יחסים מעניינים של השניים הללו. זהו, אנחנו מסיימים, נודה לכם שצפיתם בנו. מכאן גם מחר עם תא הכתבים המוסף היומי. עד אז, להתראות.